חבר הכנסת צבי סוכות, מפלגת הציונות הדתית, שלום. שלום, שלום. אז קודם כל, ספר לנו בעצם מבחינתך איך ראית את הדברים במהלך הפינוי בגוש שילה, גם אלימות, גם עימות עם הכוחות. קודם כל, נתחיל מכל הסיפור הזה של הפינוי. משהו שלא היה אמור לקרות, זה פינוי פוליטי. יש כאן פסיקה של בג"ץ שאמרה לפנות את הכרם הזה, בגלל צו שימוש מפריע שהוציא שר הביטחון דאז אהוד ברק. מה שאנחנו דרשנו, ובצלאל סמוטריץ' דרש, זה לבטל את צו השימוש המפריע הזה, וממילא להגיד לבג"ץ, לא צריך לבצע את הפינוי, כי כל הפינוי מבוסס על הצו. לצערנו, יואב גלנט ממשיך את המדיניות של בני גנץ, בעיניי, מדיניות השמאל של בני גנץ, והחליט כן לבצע את הפינוי הזה, וזה משהו נורא. כלומר, חשוב להסביר שראינו את הפינוי הרי במאחז שהוקם לזכר הרב דרוקמן, זיכרונו לברכה. פה זה משהו אחר. פה זו החלטה, אתה אומר, פוליטית לגמרי. החלטה פוליטית לחלוטין. לא היה שום סיבה בעולם להרוס את הכרם הזה. הפוך, ועדת ערר של המינהל האזרחי קבע שהכרם הזה לא שייך לאף אחד ואפשר להשאיר שם את היהודים. כל הסיבה לפינוי הזה זה אירוע פוליטי של אהוד ברק, שלצערי גלנט בחר להמשיך את זה. למה? למה? איך אתה מבין את זה? אתה מכיר את הבן אדם, אתה מכיר את הליכוד של היום. מה קורה שם? תראה, אנחנו באמת לא יודעים להסביר את זה. אני הגעתי לשם אתמול, ומענה לשמה שאלת קודם. קודם כל, כשהגעתי, חברת הכנסת לימור המלך, היא רצה אליי, והייתה ניסרת, ואני מכיר את לימור הרבה מאוד שנים, והייתה ניסרת כמו שלא ראיתי אותה בחיים. היא אומרת, הצבי השוטרים פגעו בי. ואחרי זה אתה רואה שם את הנערות בוכות, ממש מתייפחות בבכי, ואתה אומר, למה? ממש עוקרים למעלה מאלף עצים. אף אחד בעולם לא מרוויח מהפינוי הזה. הרי הקרקע הזאת היא... ועדת ערר קבעה שהיא לא שייכת לאף ערבי. סתם, פשוט מגיעים ומחריבים מתוך אירוע פוליטי שבסוף אויבי ישראל יאו ויחככו את הידיים שלהם בענה והסתכלו איזה יופי איך היהודים מחריבים לעצמם. וזה משהו שאנחנו בשום פנים ואופן לא מוכנים להשלים איתו. מה זה לא להשלים? כי בעוצמה יהודית כבר משמיעים קולות שאם זה הולך לכיוון הזה, יש אפילו אפשרות של לפרוש מהממשלה, לפרק את החבילה. תראה, אנחנו הלכנו למחירות על אג'נדה מאוד ברורה. ההסכם הקואליציוני עד שהוא נחתם, הוציאו לכולנו את הנשמה, זוכר את זה. בזמן הזה נחתם הסכם מאוד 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 ברור. מה אמור לקרות? זו הממשלה שאמורה לקרות. זו הממשלה שאנחנו אמורים להיות, שבה הסמכויות על המנהל האזרחי ביהודה ושומרון נמצאות בידיים של השר בצלאל סמוטריץ'. ועל זה אנחנו נעמוד שזה יקרה. אם אנחנו מאיימים היום בכל מיני איומים, לא, אנחנו, את המהלכים שלנו בתוך קואליציה, אנחנו מנהלים לא בתקשורת, אבל בהחלט אנחנו מנהלים מהלכים. אז זהו, במקביל לדבר הזה, לפינויים האלה, אנחנו שומעים על הכרה במה שמגדירים כמאחזים, ההתיישבות הצעירה, זה באמת כן הולך לקרות? כן, זה כבר, קודם כל זה כבר קרה. הצ'ק נחתם, הצ'ק שאומר 9 יישובים, הוא יוקרו ביהודה ושומרון, הצ'ק כן, הזה נחתם. כן, אבל גם בשטח חוששים, הם קיבלו כל כך הרבה הבטחות, כל כך הרבה צ'קים. לא, זה לא הבטחה. זהו, לא, תסביר לנו אני, למה הפעם אנחנו נראה את זה בשטח, שינויים בשטח. אני ברוך השם חי בהתיישבות הרבה מאוד שנים. ובמהלך השנים תמיד שצ'קים נחתמו, בסוף הם נפדו. תמיד זה ככה. לפעמים לקח קצת זמן, לפעמים לקח הרבה זמן, אבל בסוף, ברגע שיש החלטת ממשלה מסודרת, שאומרת שהיישוב גבעת הראל יהפוך להיות יישוב במדינת ישראל, יש איזו משמעות משפטית, ואפשר להתקדם אחר כך עם הטבעות, ואפשר להתקדם בכל הערוצים, שזה כבר לפעמים, גם לפעמים נתקע הרבה מאוד פעמים. אבל זה אירוע שהוא אירוע היסטורי, ואני רוצה להזכיר לך שאנחנו כמה עשורים שלא קרה דבר כזה, ממש כמה עשורים לא קרה דבר כזה שממשלת ישראל הכירה בבת אחת, ואני חושב שזה גם מצטרף למה שקרה, אתה יודע, אתמול בכנסת היום שבו חוקקנו את חוק גירוש משפחות מחבלים, ואת חוק שלילת אזרחות ממחבלים, שאגב עבר ברוב של 94 קולות, קואליציה ואופוזיציה יחד, ואת חוק ביטול סעיפי הפינוי בחוק ההתנתקות, שזה חוק שהוא כל כך מרגש, בסוף מי האמין שנגיע למצב הזה רק לפני שנה. ולכן אני חושב שהממשלה הזאת היא ממשלה טובה מאוד, העניין של הסמכויות חייב להיפטר, והוא גם ייפטר. דבר איתי רגע באמת על הנושא של ביטול ההתנתקות, אנחנו מדברים כמובן על צפון השומרון, נכון. מה אנחנו נראה בשטח בעקבות החקיקה הזו? קודם כל, זה עבר בטרומית, ברגע שהחוק יעבור בקריאה ראשונה, שנייה, שלישית, וכאן לספר החוקים של ישראל, מאותו יום מותר ליהודים להיות בצפון השומרון, שהיום זה אסור עליהם בחוק. אבל אין לך חשש, כמו שאתה אומר, יש עוד כמה סבבים, שעכשיו לכולם היה נוח להציר ולחבק את ההתיישבות ולבכות על ההתנתקות, אבל כשזה יגיע לרמות פרקטיות, אתה תשמע כל מיני אנשים, אולי בתוך הליכוד, שנרתעים, שמזהירים, שומעים את הביקורת ברחבי העולם. תראה, כל שלב הוא מאבק. כל שלב אנחנו נצטרך להתאמץ כדי להעביר אותו הלאה. אבל החוק, הקריאת רומית זה שלב מאוד מאוד משמעותי באירוע הזה. זה גם בעצם תשובת המדינה לבגץ, על בסיס העברת החוק הזה בקריאת רומית שאומרת, אנחנו לא רוצים לפנות את חומש, כי הנה אנחנו מעבירים חוק שהולך להסדיר את זה שיהודים יוכלו להישאר בחומש, ובעצם ישיבת חומש תוכל להישאר, שזה כבר משהו פרקטי שקורה היום, קורה אתמול.
היום המשטרה לא מפנה את היהודים מחומש, כי אנחנו חוקקנו את החוק הזה בקריאת רומית. אבל שאר הקריאות, אנחנו נמצאים בממשלה, ברוך השם, ואנחנו כוח משמעותי בממשלה, ואנחנו נתקפה שנצליח להעביר אותם גם. טוב, עוד נושא בענייני חקיקה, אתה מתכוון לחוקק חוק נגד מי שיניף דגלים או יציג סמלים של ארגוני טרור, ספר לנו על זה. תראה, קודם כל, אני החלטתי שאני מקדיש את התקופה הראשונה שלי בכנסת לטיפול במסיתים. אני חושב שההסתה היא השורש של כל הטרור, גדלה פה חברה שהיא חיה לתוך מציאות שבה טרור הוא דבר מבורך, רצח יהודים הוא דבר מבורך, וזה צריך לגדוע. עכשיו יש הרבה מאוד כלים. הדבר הראשון שאני בעזרת השם הולך לחוקק, זה חוק שכל מי שמניף סמלי טרור או דגלי טרור, יקבל פשוט כנס, כנס כספי, לא משנה מה היה ההשלכות של זה, וזה להקל מאוד על עבודת המשטרה והפרקליטות בעניין הזה. היום, כי בשנתיים הקודמות, לפי תשובות של חופש מידע, הוגשו בקושי 23 כתבי אישום על הסתה, שזה מספר שהוא אפילו לא טיפה בים של כמות ההסתה שיש בישראל נגד יהודים, ולכן אנחנו הולכים לעשות את זה, וזה יהיה קל. שוטר יוכל לבוא, מי שהרם את הדגל חיזבאללה, דוח של אנחנו רוצים 10,000 שקל, נראה מה זה יהיה בסוף, וזה פעם הבאה אני מניח שבן אדם פחות יחשוב על להרים דגל חיזבאללה בבית שלו. אגב, מה הסטטוס של דגל פלסטין, שראינו כמובן גם בהפגנות נגד הממשלה? תראה, בעקרון דגל פלסטין הוא היום מוגדר כדגל של ארגון טרור, יש כל מיני פסיקות של בית משפט שלא אוכפים את זה. על הדגל הזה ספציפית. בגלל זה הדגל של רשות, של אשף. בעקבות אוסלו, אז יש פסיקות של בית משפט, לא בדיוק הנחיות של משטרה, אנחנו מנסים לבדוק את המעמד החוקי של הדבר הזה, אבל כל מה שיוגדר בצורה ברורה כדגל טרור, יקבלו דוח עליו. חבר הכנסת צבי סוכות, מפלגת הציונות הדתית, תודה רבה. תודה, תודה.